סיטואציה מוכרת, תל אביב, נהיגה בעומס של שעות הצהריים, חיפוש מורת עצבים אחר חנייה, וגם כשמוצאים אותה, היא בגדר בלתי אפשרית. סרטון שצולם לפני כמה שבועות מתאר תפנית בעלילה, כאשר גיבור אנונימי נחלץ לעזרת המחנה במצוקה, ועוד לפני שהשתכנענו שמדובר בעזרת תמימה מהאביר על הקטנוע הכסוף, נשלף ארנקה של הנערה, וזאת משלמת לו ללא היסוס. השירות שנחשף בעקבות הסרטון הוא הישועה לכל המתקשות בחנייה, הוא נעשה על ידי אדם הקורא לעצמו עודד המחנה. עודד מחנה. היי עודד, אתה יכול לבוא להחנות לי את האוטו? דף שהוקם עבורו באתר הפייסבוק צבר בתאוצה אלפי מעריצים תוך ימים ספורים, ביניהם גולשים ששיבחו את היוזמה והמקוריות, חלקם אף טענו כי זהו סטארט-אפ גאוני, אשר צפויה להצלחה גדולה. מנגד התשבחות והתמיכה הרבה נפתחה חזית נגדית לשירות, בה נשים נזמות קראו להשפלה או להעלבה, בכל הנוגע לחוסר המסוגלות של קהל היעד הנשי לחנות את רכבן כראוי. לאחר שעלו תגובות רבות ברחבי האינטרנט, נתגלה כי השירות הוא למעשה פיקטיבי לחלוטין, הוא נוצר כדי למשוך גולשים רבים למה שהתברר כפרסומת לבירה גולדסטאר. חברה בשם מכאן דיגיטל, שהיא שלוחתה של חברת הפרסום מכאן אריקסון, הנהיגה את הקמפיין, ושם הוסבר לנו מה עומד מאחורי הרעיון. חיפשנו איזושהי דרך לתפוס את הצרכנים בפייסבוק, בטוויטר, אתה יודע, בפלטפורמה הזאת של המדיה החברתית שהולכת ומתפתחת, ובעצם ייצרנו איזשהו משחק שהוא סימולטור של חנייה, שבעצם בודק מי חונה טוב יותר, נשים או גברים. זה בעצם משחק אינטרנטי כזה, אפליקציית פייסבוק שנקראת פארק פייט של גולדסטאר, שהיא ממנה בכלל התחיל כל הרעיון הזה של הקרב חניות הזה. עכשיו ניסינו לייצר איזושהי שיחה על המשחק, לגרום לאנשים, אתה יודע, חשק להיכנס אליו, לעשות עם זה קצת יותר רעש, והחלטנו ליצור את עודד המחנה. מבחינה שיווקית, הרעיון הזה הוא גאוני בעיניי, זה כלומר ממש ללכת פה על צורך וללכת פה על איזשהו, על כל הרשתת החברתית, זה לגמרי שימוש מושכל בזה. והאפליקציה הזאת שברה שיאים, כאילו. האפליקציה, תוך יומיים נהייתה האפליקציה הכי פופולרית שנעשתה אי פעם בישראל. דורגה בין 10 האפליקציות הצומחות בעולם. יותר מ2.5 מיליון משחקים שוחקו כבר. המהלך הפרסומי שנוהל על ידי מכאן דיגיטל לא היה מגיע להישגים מרשימים אלו ללא התפוצה ההתנדבותית של הגולשים עצמם, שלעיתים נעשתה באי ידיעה שמדובר למעשה בתוכן שיווקי. בנוסף, ישנם כמה גולשים שעדיין מאמינים כי השירות הוא אמיתי, נתון המדגיש את עמימות הקמפיין. לאחר עריכת סיקור על התופעה, אנו שואלים את עצמנו, האם גם הכתבה הזאת היא עוד חוליה בשרשרת של זן הפרסומות החדש? עודד המחנה